חמישה ימים עברו מאז הוכרזה הפסקת האש, ועדיין נתפסים כאן שבויים רבים בשטח הנשלט על ידי כוחותינו ממערב לתעלה. בכל אורך התעלה, ואגב אמר, שכנו עשרות אלפי חיילים בתעלות, בבונקרים ובמחנות הפזורים בשטח. השטח ממערב לתעלה צפוף צמחייה, עצים ושדות תירס ואורז, שטח המהווה מסתור נוח לחיילים המצריים שנותרו כאן. מעריכים כי אלפי מצרים נשארו עדיין בשטח שבשליטתנו, חלקם הסירו את מדיהם ומתחזים ככפריים. גם היום נשבו כאן מאות מצרים שהסגירו עצמם לכוחותינו בקבוצות כשהם מתחננים למים וזוכים לטיפול טוב ומהיר של הרופאים שלנו. גם כמויות השלל המתגלות מדי יום הן גדולות ומגוונות, וכאן יוסף פריאל מניידת השידור בגדה המערבית של התעלה בחזרה לאולפן.